בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש ב-CPM לברך, דגם אופטיפלקס 3 של יד שרה, בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. מכשיר CPM לברך מיועד לתרגול הברך לאחר ניתוח. והנה הוראות השימוש במכשיר. ראשית, נחבר את המכשיר לחשמל ונפעיל את המכשיר באמצעות כפתור ההפעלה שנמצא ליד כניסת החשמל. נשכב על המיטה ונניח את הרגל על המתקן, כשכף הרגל נמצאת בסוף המכשיר והברך נמצאת בציר הכיפוף. כדי לכוון את המכשיר מהברך לכף הרגל, נפתח את שני הברגים בצידי המכשיר, כך שנוכל להאריך או לקצר לפי אורך הרגל של המטופל. כדי לכוון את זווית היישור, נלחץ על הכפתור עליו מופיעה התמונה של הרגל הישרה, ותוך כדי נלחץ על החץ העליון או התחתון, כדי לכוון את הזווית הרצויה. כדי לכוון את זווית הכיפוף, יש ללחוץ על הציור של הרגל המכופפת וגם על כפתורי החיצים. כדי להגדיר את מהירות הפעלת המכשיר, יש ללחוץ על הכפתור המשולש וגם על כפתורי החיצים. כדי להגדיר את ההפסקה בין כיפוף ליישור, יש ללחוץ על הכפתור עם הציור של השעון ועל הכפתור עם הציור של הרגל המכופפת וגם על כפתורי החיצים. לחילופין, כדי להגדיר את ההפסקה בין יישור לכיפוף, יש ללחוץ על הכפתור עם הציור של השעון ועל הכפתור עם הציור של הרגל הישרה וגם על כפתורי החיצים. שימו לב, ישנם כפתורים מעל צג המכשיר, מומלץ לא לגעת בהם. מדובר בהגדרות המיועדות לאנשי המקצוע המשנים את כיווני השעות, הכיפוף והזוויות. שתהיה החלמה מהירה ושפע של ברכה בברכיים ובכלל. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.